כולנו רוצים לחיות עם הכלבים שלנו בהנאה, בשמחה ובאיזון. אז למה זה קורה כל כך מעט? בשנים האחרונות יש יותר מאלפי כלבים, ויחד עם זאת יותר קשיים ובעיות התנהגות. איך זה יכול להיות שכל כך הרבה אנשים מאמצים כלבים, משקיעים אהבה, זמן וכסף, ועדיין רק אחוז קטן מהם באמת מצליח ליהנות מזה? והכי עצוב, יש כ-100,000 כלבים שמומתים מדי שנה בישראל. כל מי שרואה ושומע את הנתונים האלו, מבין שמשהו פה פשוט לא עובד וחייב להשתנות. היי, אני מנחם הורוביץ, ואני כאן לוודא שהשינוי יקרה. זו הסיבה שבשנים האחרונות אני עמוק בלב העשייה הזו, מייעץ, מלמד, מנחה ומאמן מאות ואלפי כלבים ברחבי הארץ. אבל עם כל העשייה, אין לי ברירה אלא להודות שלי זה עדיין לא הספיק. אז אספתי את עצמי ואת הצוות המנצח שלי, וביחד יצאנו לדרך חדשה שבסופה נולדה לעולם שיטת Be The Way. מה זו השיטה הזו ואיך היא תביא את השינוי? עוד רגע אסביר. אבל קודם, בואו אני אספר לכם קצת על עצמי, כדי שתבינו באיזה זכות אני בכלל עומד כאן ומבטיח הבטחות כל כך גדולות. כשהייתי ילד, לא מצאתי את עצמי בשום מסגרת חינוכית. וכמעט את כל ילדותי ביליתי בשדות של רמת הגולן, צופה וחוקר להקות של תנים וכלבי מראה. כל חיי גדלתי בסביבת כלבים, אבל בגיל 13, כשקיבלתי דינגו, גור בורדר קולי, לקחתי את זה כמה צעדים קדימה, והתחלתי לאמן ולאלף אותו באמצעות ספרים שקראתי, פיסות מידע שאספתי מהמאלפים המובילים בתחום, וגם רעיונות שהגיעו מהראש הג'ינג'י והיצירתי שלי. בגיל 17, אני ובינגו ניגשנו לאליפות ישראל באילוף כלבים לראי הצאן, וזכינו במקום הראשון. בהמשך, שירתתי כלוחם ומפקד ביחידת עוקץ, והייתי שותף לפיתוח פתרונות מבצעיים בעזרת כלבים. כשהשתחררתי, הגשמתי חלום, וקמתי ברמת הגולן ממלכה, שבה בעלי כלבים יכולים למצוא את כל מה שהם צריכים, רוצים וחולמים עליו. אבל כמו שאמרתי, לי זה עדיין לא הספיק. השינוי בער בי, ו-Be The Way הגיע לעולם. אז מה השיטת Be The Way? מה עומד בבסיסה? ובמה היא שונה מכל דבר אחר שהכרתם עד היום? Be The Way היא אוסף של תובנות עמוקות שהן תוצר של אלפי שעות התנסות, עבודה קשה, התמודדות עם אתגרים, מחקר והבנה על איך עובדים הדברים בטבע, באיזון ובהרמוניה, ולמה האיזון הזה מופר כשהאדם נכנס לתמונה. באמצעות Be The Way הצלחתי להביא טן שהיה בשיקום מפינת חי ונהיה תוקפני למקום מאוזן וחברותי. או לדוגמה, כלבה עיוורת עם חרדות קשות שתקפה כל מי שהתקרב אליה. או כלב עם חרדת נטישה, שהיה על כדורים פסיכיאטריים ועבר 2,000 מקצועים שלא הצליחו להביא אותו למקום אחר. את כל אלו ועוד רבים אחרים הצלחתי להביא באמצעות Be The Way למקום בריא, מאוזן וטוב. מקום שמאפשר לכלבים ולבעלים ליהנות ביחד, להסתובב בפארק, לטייל בטבע או סתם להתקרבל ביחד בסלון. בבסיס שיטת Be The Way מונחים שלושה עולמות. הראשון, איזון, עולמו של הכלב. השני, מנהיגות, עולמו של האדם. והשלישי, הדבק שמחבר בין הכלב לאדם, עולם החוויות המשותפות. כל אחד משלושת העולמות הוא עולם ומלואו, בנוי מהרבה חלקים ומרכיבים. אז ניסיתי, חקרתי, פירקתי והרכבתי מחדש, בדרך שמאפשרת ללמד, ללמוד וליישם. נשמע מעניין? רוצים להעמיק יותר? מעולה. במיוחד בשביל זה, הכנתי לכם עוד שלושה סרטונים נוספים, שבכל אחד מהם אני מסביר בצורה מדויקת ומפורטת את שלושת העולמות של שיטת Be The Way. אתם מוזמנים לצפות ולהצטרף אלינו, לקהילת Be The Way. אני צריך אתכם כדי להביא את השינוי.